שגיא בן משה הוא מנכ"ל חברת לומנה, אגב התורמת הראשית לכנס הזה, ואני בשם הכנס מודה לו מאוד מאוד, לו ולחברה. הוא באופן אישי יזם טכנולוגי שעד לא מזמן שימש כממונה על טכנולוגיות חדשות בחברת אינטל העולמית. שגיא יציג בפנינו את החשיבות של בינה מלאכותית במצלמות האבטחה. שגיא, אני מזמין אותך, בוא בבקשה. טוב, קודם כל אני מאוד שמח להיות פה. כמו שאמרתי, אני קצת פחות מתחום האבטחה, יותר מתחום ההייטק, אז אולי אני קצת אתן כמה מילים על עצמי, רק נראה שזה עובד. כן, מעולה. נכון להיום אני המנכ"ל של חברת לומנה, יושב גם בבורד של חברת טאוור סמיקונדקטור. לפני זה, כחלק מהרכישה של חברה שהקמתי על ידי חברת אינטל, במשך השנים הצטרפתי לאינטל, ובמשך השנים הצטרפתי ההנהלה העולמית של אינטל, ושם הייתי אחראי על כל הטכנולוגיות החדשות, מציאה, פיתוח שלהם. מישהו אולי קצת מכיר דברים שיותר בישראל, מצלמות עומק, כל העיבוד תמונה, רחפנים, היה פה 70 שנה לישראל, את הרחפנים, אינטל ספורט. יש גם, בנוסף גם הייתי סיניור VP במובילאיי, שם הייתי אחראי על הלידר ועל הרדאר, אז כל הסיפור של חישה, בינה מלאכותית, המון שנים. מבחינת השכלה, בוגר תואר ראשון ושני במדעי המחשב מהטכניון, בוגר סטנפורד, אז זה ככה בגדול. לפני כשנתיים לקחנו החלטה, אחרי 8 שנים בסיליקון ואלי, לחזור לארץ. כשאני אומר לקחנו, כמובן שזה לא בדיוק לקחנו, אשתי לקחה החלטה, אני כמובן הצטרפתי. ובאמת החלטה היום בכלל מוזרה, כולם מנסים לברוח החוצה. אבל אנחנו מאוד שמחים, בסך הכל מהחזרה לישראל, אני חושב שאין מקום לגדל בו ילדים כמו ישראל, ובאמת זו החלטה לא פשוטה לעזוב מקום כמו הסיליקון ואלי, אבל בסך הכל מאוד מאושרים להיות פה. אז זה ככה קצת על עצמי. אני אנסה קצת לתת הרגשה למה אנחנו חושבים שבינה מלאכותית ומה ההשפעה של זה ואיך זה יכול לעזור לנו, במיוחד כמו ששמענו פה על הגנה של גבולות, דברים כאלה וכמה זה יכול לעזור לנו. למה הקמנו את לומנה? אז אני חושב שלא צריך להסביר פה לאנשים על החשיבות של ביטחון, כן? זה דבר מרכזי בחיים שלנו. אם מחברים לזה שיש היום מצלמה בכל מקום, ואיפה שאין מצלמה, אז אותו תהיה מצלמה. כאילו מצלמות גם בארץ, גם בארצות הברית, גם באירופה, איפה שאין שמים, וזה הולך ומתגבר. בסופו של דבר מצלמה זה עיניים דיגיטליות, זה העיניים הדיגיטליות שלנו. לנו כבני אדם יש 2 עיניים, אם תחשבו כמה מצלמות רואות הכל במקביל, הרבה יותר עיניים. ובינה מלאכותית, אז שאני עזבתי, זה רק התחיל, וגם היום, האמת, זה ממש רק מתחיל. בינה מלאכותית זה מהפכה בקנה מידה של האינטרנט, אם לא יותר. זה פשוט מהפכה שמשנה כל תחום בחיים שלנו, וזה ממש רק ההתחלה. תוך כמה שנים אנחנו בכלל לא נבין איך יכולנו להסתדר בלי זה. אני חושב שאם מישהו חושב אחרת, שינסה לחשוב מי פה היום עושה תרגילים במתמטיקה על דף נייר. אם אני אף אחד, לפי דעתי אף אחד אפילו לא זוכר מספרי טלפון יותר. אתה לא יודע מתמטיקה? הכי קל, נו. אז אתה פתרת את הבעיה, אבל אפילו מספרי טלפון כבר אף אחד לא זוכר. אני מניח גם שאף אחד כבר לא רוכב על סוסים. הצורה שבה אנחנו נתנהל מול טכנולוגיה הולכת להשתנות בצורה דרסטית. חלק מזה כבר רואים, חלק מזה נראה. אז אם מחברים את 3 הדברים האלה, שיש מצלמות בכל מקום ובינה מלאכותית, אפשר להבין כמה אפשר לקבל בתחום ההבטחה, שזה הכי חשוב לחיים שלנו, על ידי זה שנחבר את הבינה מלאכותית למצלמות, ובזכות זה החלטנו להקים את לומנה. ולמה אולי קצת לחברה, אז הקמנו את זה באמת עם חזון, שבו נוכל לנתח את כל הוידאוים במקביל, ולמצוא מה חשוב ולתת את ההתראה. כי קורים המון אירועים, השאלה מה באמת קורה. הקמנו את החברה ב-2021, גייסנו לצאת לדרך, גייסנו $24 מיליון. הייתי עוד בארצות הברית בתקופה הזאת, לפני החזרה לארץ. היום אנחנו כבר בערך, יצאנו לשוק, לקראת סוף 2023. היום אנחנו עם כבר מעל 40 עובדים, 3 משרדים, וכל יום עושים מעל 500 מיליון השוואות של AI בווידאו, כבר היום. ואם נסתכל כבר על הכמות לקוחות שאנחנו מוסיפים קדימה, תוך פחות מחודש אנחנו כבר נהיה בביליונים. אנחנו מדברים על ביליוני השוואות של AI בווידאו. אין כמות אנשים שמסוגלת לבצע את הדבר הזה. תחשבו על המספר הזה, ביליוני השוואות של AI בווידאו כל יום. זה הכמות שאפשר לבצע. ולמה זה?
לא, למה זה חשוב, כן? למה כל הדבר הזה הוא בכלל חשוב? בגלל כמו שאמרתי, לבן אדם יש שתי עיניים. הוא יכול להסתכל, הוא מקבל החלטה, הוא צריך להעביר את המידע אחורה. תחשבו על מערכת של בינה מלאכותית שבה היא רואה הכל. היא יכולה להתחבר ל-10, 20, 30, 50, 100, מיליון מצלמות במקביל, ולעשות קשרים שלנו אין סיכוי לעשות. ואנחנו גם כבני אדם, בסוף יש לנו שכל אחד, שכל מאוד חזק, אבל שכל אחד. בינה מלאכותית יכולה לקחת את כל הדבר הזה, ולאבד את הכל במקביל, בכוח מחשוב, שאין דרך לבן אדם לעשות. אז אם אנחנו לוקחים את זה שהיא רואה הרבה יותר טוב מאיתנו, ומסוגלת לנתח את הדברים הרבה יותר טוב מאיתנו, היא משאירה אותנו באמת להגיב, לקבל את ההחלטות החשובות באותו רגע ולהגיב עליהם. וזה יכול לפנות אותנו לבאמת מה שאנחנו צריכים ולדברים החשובים. אם ניקח דוגמאות פשוטות מהעולם של ההבטחה, אז אם קודם היינו צריכים להסתכל על מיליוני שעות וידאו, לנסות להבין האם האירוע שקרה בירושלים או בסניף שלי בפתח תקווה קשור למה שקורה עכשיו בסניף שלי ברמת גן או לאירוע בגבעתיים, האם זה אירוע כללי או אירוע מקורי. הבינה המלאכותית יכולה בקלות, במקום שאנחנו נשב ונסתכל על מיליוני שעות וידאו, בעיניים, ידנית, עם המון אנשים, לנתח הכל ולראות את כל מה שקורה. במקום שאנחנו נשב ונסנן המון התראות שווא, כמו שהיה פעם, הבינה המלאכותית יכולה לסנן את כל הדבר הזה בשבילנו. במקום שאנחנו נשב ונחפש איזה אירוע, לא יודע, יש פה איזה תיק פתאום בקניון, במקום שנשב עכשיו וננסה להבין מאיפה התיק הזה הגיע, אפשר פשוט לשאול את המערכת. ואני אראה את זה גם עוד מעט בטעימה של איך זה נראה, אבל אפשר פשוט לשאול את הבינה המלאכותית, להגיד לה, אוקיי, מאיפה הגיע התיק הזה? יכול להיות שזה סתם תיק, ויכול להיות שזה תיק בסדר, ויכול להיות שלא. והדבר הכי חשוב, לדעתי לפחות הוא הכי חשוב, זה שהבינה המלאכותית יכולה לעשות את כל זה בזמן אמת. וזה אומר שאם קורה אירוע, אני לא צריך להסתכל אחרי זה כדי להבין מה קרה, אני יכול להשפיע עליו בזמן שהוא קרה. שאת זה, את כל החיבורים, הדברים האלה, לאנשים לעשות, אנחנו יודעים, קטונתי מכל מה שאנשים פה מסבירים, אבל אם קצת הקשבתי להם, כל פעם כן העבירו את זה אחורה, לא העבירו את זה אחורה, כן העבירו, לא הגיבו, כן אמרו, לא אמרו, כל הדברים האלה. כל הדבר הזה יכול לקרות בצורה אוטומטית, לפי חוקים. בינה מלאכותית לא מתעייפת. זה לא בן אדם שנרדם על המסך, הוא לא החטיא איזה נקודה. היא כל הזמן עובדת, היא 24/7, ערנית, כל הזמן ערנית. והדבר הזה הוא הבדל גדול. כי בצורה הזאת, אנחנו כבני אדם מתרכזים רק איפה שאנחנו צריכים. אבל כדי שנסמוך עליה, זה אתגר לא פשוט. זה אתגר לא פשוט. ולמה זה אתגר לא פשוט? כי אנחנו צריכים קודם כל שהיא תהיה חכמה מספיק, למצוא לנו את הדברים החשובים. כי אם היא תחטיא דברים זה בעיה. ואנחנו צריכים שהיא לא תשגע אותנו, היא חייבת להיות מדויקת. כי אם היא לא מדויקת מספיק, אנחנו נקבל המון התראות ונתעלם ממנה. והיא חייבת להיות מהירה, כדי שנעשה את זה בזמן אמת, והיא חייבת להיות קלה לשימוש. כי אם היא לא קלה לשימוש, אם היא לא אינטואיטיבית, אם זה לא איזו הודעה בוואטסאפ שאני רוצה לשאול את השאלה, אז זה קשה מדי, ואף אחד לא ישתמש בזה. וכדי שבאמת נסמוך עליה, זה חייב להיות מאובטח, כי אחרת כל אחד יכול לראות מה קורה אצלנו, ואמין, לעבוד 24/7 בצורה אמינה. וזה, כל הדבר הזה כחבילה, לבנות אותו, זה דבר לא פשוט. בסדר? אז אם ניקח אולי איזה דוגמה כדי להמחיש את האירוע ומה אנחנו יכולים לקבל מבינה מלאכותית, אנחנו יודעים כולנו שכל שנייה חשובה באירוע אמיתי, כן? אתם יודעים את זה הרבה יותר טוב ממני, כמה כל שנייה חשובה. אבל אם ניקח אירוע וננסה לפרק אותו לגורמים, אז אנחנו צריכים לזהות שהיה אירוע קודם כל, אחרי זה לקבל איזושהי התראה שמעניינת אותנו, כן? אחרי זה להגיב עליה, ולאחר מכן אולי לעשות חקירה, כי אולי אפשר להשתפר, ואולי חסר לנו מידע, אולי צריך להמשיך, כל הדבר הזה צריך לנתח אותו, והכל בזמן אמת ומהר. אז אם אנחנו מסתכלים רגע מה זה אומר בכלל לזהות אירוע, כן? אז יכול להיות שאני רוצה לזהות אירוע אלימות, אבל לא שאנשים מתחבקים, באמת, אירוע אלימות בבית חולים, או אירוע אלימות איפשהו. יכול להיות שאני רוצה לזהות שיש צפיפות יותר מדי גדולה, כן? יכול להיות שאני רוצה לזהות שיש נשק, אבל לא נשק של חייל, לא נשק של שוטר, אחרת זה מלא התראות. מה, אם נשים לפי דעתי, כן? אני לא המומחה פה, זיהוי של נשק בירושלים, נקבל כל היום נשקים. אז מה עשינו בזה? פשוט כל היום לקבל תמונות. אז המערכת חייבת להיות חכמה מספיק כדי להבין את כל הדבר הזה. יכול להיות שאנחנו רוצים לזהות שנכנסים אנשים שהם לא מהמושב, הם לא מהאזור. זה מתחיל להיות מעניין, מה הם עושים פה? למה הם פה? יכול להיות שנרצה לזהות שאותו בן אדם היה בגבעתיים, ברעננה, ועכשיו בירושלים, בבתי כנסת, ובכלל לא נכנס להתפלל. זה אותו בן אדם במשך שבוע, אבל הוא לא נכנס להתפלל. זה קצת חשוד. או שהוא באמת בא להתפלל, או שלא. הדבר הזה, כל הדבר הזה, צריך לזהות אותו. צריך מערכת שמסוגלת להסתכל על הכל ביחד, מסוגלת ללכת ולהוציא את הדבר הזה. עכשיו, כדי שזה גם יעבוד טוב, אנחנו חייבים להיות מסוגלים להשתמש במצלמות שיש לנו. אז החוכמה היא לקחת את כל המצלמות שיש לי, כבר התקנו אותם, הן כבר שמה, וללכת ולהחליף אותם, זה הרי לא אפשרי. אז לקחת את כל העיניים האלה ולהפוך אותם לחכמות, זה חלק מרכזי כדי שהפתרון הזה באמת יעבוד. ואם אנחנו מסתכלים רגע על התראה, אז התראה צריכה להיות פשוטה
אבל חכמה מספיק. נגיד, אני רוצה לדעת שבן אדם שאני לא מכיר נכנס לאזור. יכול להיות שלאזור הזה יכולים להיכנס אנשים אחרים. או אם בן אדם שהוא גנב, נכנסתי לחנות. או לחנייה. אני רוצה לדעת מי השאיר פה את התיק הזה, כן? אם השאירו איזה תיק פה, אבל לא איזה ילד ששכח אותו. תיק שבאמת נראה חשוד. אני רוצה לדעת אם, כמו שאמרתי, אם מישהו הגיע לבית כנסת, כן? אני רוצה לדעת שהגיע רכב שהדגם שלו לא מתאים ללוחית רישוי שלו. אני רוצה לדעת אם הגיע רכב שאני יודע כבר שיש עליו גניבה. כל הדברים האלה צריכים לזרוק לנו התראה בזמן אמת, והם צריכים לזרוק אותה מהר, תוך שנייה, 2, 3, כי כל שנייה חשובה. אז צריך לראות את כל המערכת, גם שה-AI, הבינה המלאכותית, תרוץ מהר, וגם שתהיה מסוגלת להתחבר אחורה, ולתת לנו התראה לתוך הטלפון שלנו, הכל, בפחות משנייה. שנייה, 2 במקסימום, כל שנייה חשובה. ולכן כל הסיפור הזה של לבנות את זה מהרגע של איזה בינה מלאכותית להריץ, עד הרגע של הזיהוי, עד הרגע של ההתראה, הוא מאוד מאוד חשוב. עכשיו, ברור שעל זה גם צריך להגיב. וגם את התגובה צריך לנהל. עכשיו, כולם פה כנראה יודעים להגיב לאירוע יותר טוב ממני, אבל עדיין כדי להגיב, חילקתי את זה אולי ל3 אופציות פשוטות נקרא לזה. אחד, יכול להיות שנשלח התראה, נראה שזה לא משהו חמור מדי, נשלח התראה למישהו בשטח. הוא יקבל התראה, יראה את כל הוידאו, יראה מה קרה, יחליט אם זה מעניין או לא מעניין. יכול להיות שנחליט להפעיל סדר פעולות מוגדר מראש. נצעק במיקרופון, נסגור את השער, נסגור את האזור, ניתן לו לדבר, נדבר דרך איזה ספיקר, דרך איזשהו רמקול, נדבר עם הגנב, נגיד לו אם אתה לא תזוז, אנחנו נקרא לזה, ויכול להיות שאנחנו בכלל רוצים לשלוח את זה לאיזה מרכז בקרה, כי אנחנו מזהים שיש 5 אירועים ביחד, כי אנחנו מזהים שהאיש בשטח לא הגיב, וזה הכל יכול לקרות אוטומטי. לדוגמה, האיש בשטח לא לחץ שהוא הגיב, לא קיבל את ההודעה, לא התריע, אוטומטית זה יכול ללכת למרכז בקרה. עכשיו, ברגע שזה הלך למרכז בקרה, או ברגע שזה הגיע לאיש, צריך יכולת מאוד פשוטה לשתף את כל המצלמות, את כל מה שקורה, את כל המידע הזה, חי עם כוחות ההצלה. שעכשיו כל שוטר, כל מישהו מייחוד ההצלה, כל חייל, כל איש אבטחה, יהיה מסוגל לשבת ולראות בזמן אמת איפה יש חשודים, איפה אין חשודים, לקבל את זה על מפה, לראות כל מצלמה, כל הדבר הזה ללא הגבלה של מספר אנשים, והכל בצורה מאובטחת. אפשר לייצר מהטלפון, לינק, קישור, לשלוח אותו בוואטסאפ, כל מי שיש לו טלפון יכול לראות. וזה באמת יכול להשפיע על איך האירוע נראה. עכשיו, אחרי שהגבנו, לפעמים קורים 2 דברים. 1, עוד צריך להמשיך לחקור, אבל 2, לפעמים אין לנו את ההתראה בזמן אמת. עכשיו התקשר מישהו למוקד ואמר, לא יודע, ראיתי פה ילד בוכה, נראה לי לקח אותו איזה ילד, לקח אותו ילד איזה מבוגר, לקח אותו עם חולצה שחורה, אני כמעט בטוח שהיה לי 20 וזה אוטו לבן. מה אנחנו רוצים לעשות? רוצים עכשיו להתחבר לכל המצלמות שיש לנו, 10,000, 100,000, מיליון, כל המצלמות, לא יודע, באזור צפת. כן, רוצים ללכת להתחבר, ועכשיו לחפש. תוך שנייה, אחרת מה האופציה שלנו? אולי נקרא לכל השוטרים, נקרא לכל אנשי האבטחה, ישבו, יסתכלו על וידאו, ילכו 10 דקות אחורה, יתחילו להבין מי קורה, מה קורה, אין סיכוי. עד שאנחנו נקרא לכולם והם יגיעו, הבן אדם כבר הלך. מה אנחנו רוצים לעשות? להיכנס עכשיו או בטלפון, או להיכנס למחשב, ובשנייה להגיש, אוקיי, תמצא לי עכשיו בן אדם עם חולצה שחורה, ביחד עם ילד, ביחד עם רווח, ביחד עם אוטו לבן, שיש 20 בלוחית רישוי. על כל המצלמות בעיר, כל מה שקרה ביומיים האחרונים, בשנייה אני מוצא את זה, וזה מה שאנחנו רוצים לקבל מהמערכת. ואחרי שמצאנו את זה, אנחנו רוצים באותו רגע לסמן את הבן אדם, ולהגיד לו עכשיו, איפה שאתה לא רואה את הבן אדם הזה מעכשיו, תודיע לי תוך שנייה. ועכשיו, במקום ללכת ולהביא 2,000 אנשים, 3,000 אנשים, שהתחילו לנתח את הוידאו, להסתכל על הוידאו, לראות מה קורה, אולי ימצאו איזה רמז, לא ימצאו איזה רמז, אפשר בשנייה למצוא איפה הוא היה, אפשר בשנייה להתחיל לעקוב אחריו, וברגע שהוא יצוץ לתפוס אותו. זה הכוח שבינה מלאכותית עם השכל יכולה לתת לנו. לעומת זה שאנשים יתחילו לשבת ולהסתכל, ואולי בדיוק הם נרדמו, אולי בדיוק הם לא שמו לב, קשה מאוד להסתכל על הרבה שעות וידאו. אז הרעיון בזה שאתה יכול לחפש מיליוני שעות וידאו, הכל בשניות, בלי מגבלה על מספר המצלמות, יכול לשנות את התוצאה של האירוע. וכמובן, אחרי שנגמר אירוע, כמו כל דבר, חשוב לעשות תחקיר. אז כמו שאנחנו בתור אנשים עושים תחקיר, חשוב מאוד שגם המערכת תעשה תחקיר. המערכת של הבינה המלאכותית, ה-AI, כל הזמן לומדת. היא לומדת את השטח, היא לומדת מה אנחנו אוהבים, היא לומדת מה מעניין אותנו, היא לומדת מה קורה, כדי שפעם הבאה, אם יש חשד לאירוע או יש איזה משהו, היא תקפוץ מעצמה. היא כל הזמן לומדת. לאט לאט, לתקופה הקרובה נגיד לזה ככה, אנחנו צריכים להגיד לה עוד מה לחפש. במשך הזמן, ככל שהיא לומדת, היא תבין לבד כבר מה לחפש. ואם יש לכם כל מיני רעיונות בראש, אתם אומרים, טוב, זה כבר מסובך לה, לא מסובך לה, אני יכול להגיד לכם שזה לא שאלה מה זה יזהה. זה יזהה הכל, כל מה שאתם חושבים עליו. כל מה שאתם בתור בני אדם מסוגלים לזהות, זה יזהה. כל השאלה היא כמה זמן זה ייקח. זה יכול לקחת, יכול להיות שזה כבר היום,
יכול להיות שזה ייקח חודש, יכול להיות שזה ייקח חצי שנה, יכול להיות 3 שנים. אבל כל מה שאתם חושבים עליו, החלומות הכי יפים שלכם, של מה אפשר לזהות במערכת, המערכת ידע לזהות. היא לומדת גם מה היא לא עשתה בסדר? כן, היא יכולה ללמוד גם מה היא לא עשתה בסדר, מתי היא החטיאה, כל הדברים האלה. היא יכולה ממש ללמוד. זה חלק מהדרך של AI להשתפר. כל הזמן ללמוד מה היא לא עשתה בסדר ולתת לך את היכולת. עכשיו אני רוצה להציג לכם, מה קרה? עכשיו אני רוצה להציג לכם קצת טעימה של איך זה ייראה כאשר אתם עובדים עם המערכת. קצת באמת טעימה על דברים, ואנחנו ניקח פה איזשהו אירוע. עכשיו כמובן זה אירוע מומצא, אבל מה שחשוב להגיד, זה אירוע אמיתי במערכת. כאילו מה שהמצאנו זה שהבן אדם הוא לא באמת פושע, כן? אז זה הדבר היחיד, אבל מעבר לזה, כל האירוע זה אירוע אמיתי שנלקח באמת מתמונות אמיתיות בצורה חיה, ואני אתן לכם דוגמה פה, אני אקח אתכם דרך האירוע. אז בואו נגיד שקיבלנו עכשיו התראה, שיש לנו טסלה כחולה, שיש איתה איזושהי בעיה. אז בסך הכל נשלח בוואטסאפ, תמצא לי טסלה כחולה במגרש חנייה, בסדר? ועכשיו אני הולך ומוצא את הטסלות הכחולות במגרש חנייה. עכשיו אני אומר, אוקיי, אני חייב להבין מי הנהג פה, זה נראה חשוד. אז בוא נמצא את הנהג. כל מה שאני צריך לשאול את המערכת זה שתביא לי את הנהג, אני לא צריך מעבר לזה. המערכת לבד תבין מי זה הנהג, והיא תמצא לי אותו. הנה, זה הנהג. אני רואה שלנהג הזה יש חולצה צהובה ולוגו, אז אני אומר, אתם יודעים מה? בואו נחפש איפה החולצה הצהובה הזאת והלוגו היה אצלי בימים האחרונים במשרד, אני רוצה לראות אם הוא לקח משהו. ואני תופס אותו פה, אתם תראו עוד שנייה, אני יכול לתפוס אותו פה כשהוא לוקח לי מים. אז זו דוגמה פשוטה, על איך קיבלנו התראה על טסלה, מצאנו, לא היינו צריכים לעשות כלום, דיברנו בוואטסאפ עם המערכת. עכשיו אני רוצה למצוא מישהו שהגדרנו כסמי. סמי הוא גנב ידוע אצלנו ואני רוצה לדעת מה קורה איתו. אז אני מבקש מהמערכת שתמצא לי את סמי. הנה, היא מוצאת לי את סמי. והתמונה האחרונה קצת חשודה לי, אני רוצה לקחת יותר פרטים על התמונה האחרונה, אז אני שואל את המערכת. והמערכת מעצמה יודעת להגיד לי, זה דברים שאחרי זה אני יכול לחפש עליהם. יש לו טישרט שחורה, יש לו לוגו על הצד השמאלי, יש לו מכנסיים שחורות, יש לו נעליים שחורות, יש לו משקפיים, יש לו שעון ביד השמאלית, ויש לו מפתחות ביד הימנית. כל הדבר הזה המערכת לבד עשתה ויודעת לזהות לבד. כל הדבר הזה. עכשיו אני רוצה ללכת ולהתכונן, כי שבוע הבא יש איזו הפגנה, אני רוצה לדעת כמה היו בהפגנה השבוע, או לא משנה מה, ואני רוצה לשבת ולהתכונן, להבין מה קורה. אז אני בסך הכל אשאל את המערכת, שתגיד לי כמה גברים, נשים וילדים היו פה שבוע שעבר. לא צריך לשאול אותה יותר מדי, ואני מקבל טבלה. אבל אני פחות טוב בטבלאות, אז אני מעדיף לראות את זה בגרפים, אז אני פשוט אגיד למערכת, בואי, תביא לי גרף, שאני אוכל להבין מי נגד מי. ועכשיו אני רואה שהיה הרבה יותר גברים, כחול זה הגברים, וככה זה בכל אזור שהגדרנו במערכת, והמערכת לבד הלכה והוציאה לי כמה אנשים היה, וכל מה שעשיתי שלחתי לוואטסאפ כדי לקבל. וזה קצת טעימה מהעתיד וממה שמגיע. ניסיתי לעשות את זה מהר, כי אני יודע שכולם לקחו לכם את הזמן ויש ארוחת צהריים. אני מקווה שזה לא היה מהר מדי. יש שם מערכת כבר מותקנת מעל שנה בארצות הברית בהרבה מאוד מקומות, מקומות של אפילו בתי כנסת, כדי לזהות גורמים שכבר תפסנו כמה, בכל בתי כנסת בארצות הברית, לגוברמנט בארצות הברית, גם בישראל, המערכת מותקנת בכל מיני מקומות גדולים, אבנר פה יכול לתת רפרנס ללקוחות שמסכימים שנגיד אותם, אבל מי הגופים הכי גדולים שיש, גם לעיריות, המערכת כבר מותקנת בכמה עיריות שמנסים. כן, אנחנו בגדול נותנים לך פתרון שלם, כל מה שראית, אתה תוכל לבוא לוואטסאפ ולשאול את המערכת, תמצא לי את החשודים, אנחנו נותנים לך את כל המערכת מעלה, כולל האפליקציה, כולל המצלמות, אתה לא חייב מצלמות, כן, אם אין לך מצלמות, אבל אם אתה רוצה אפשר להתחבר למצלמות, כולל החומרה של ה-AI, אנחנו פיתחנו מערכת של AI שיודעת להריץ את כל זה על ה-AI, אתה לא צריך להתעסק לא עם חומרה, לא עם תוכנה, נותנים לך את כל השכל כדי שתוכל להפעיל את זה. חלק בענן, חלק לא בענן, בקשר למערכת, כן. זה לגמרי, קודם כל זה תלוי באיפה אתה ומה אתה, תלוי ארצות הברית, ישראל, אירופה, כל אחד והחוקים שלהם. יש לך יכולת, אם אתה מאוד מאוד רגיש, לפי חוק 13 וכל מיני כאלה, אתה יכול אפילו לסנן לאנשים את הפנים. עדיין נדע לזהות מה שאתה רוצה, אבל אתה, כשאתה תראה אנשים, תוכל לראות אותם רק בפוקסלים ללא הפנים. אז זה מאוד מאוד תלוי. עכשיו, זה מאוד תלוי בחוקים, נגיד בארצות הברית, אם אתה מחפש גנב שהוא כבר הורשע, הוא איבד את הפרטיות. הופה. לא, זה בסדר, כבר סיימנו את הסליידים, אני ארים את זה עוד מעט. אז, אבל אתה יכול להחליט ממש לעשות פרייבסי מלא ולהוריד את כל האנשים לפקסל אותם. אז אין לך בעיה בפרטיות. צוות 3, ניר גלבוע, אבנר, משווקים את המערכת, יכולים לתת כל הפרטים גם על לקוחות, המון לקוחות. באמת, שותף נפלא. יכול להגיד ככה, וזה אחרי
הרבה הסתכלות על הרבה שותפים. אני חושב שהאכפתיות שלהם מהלקוחות והיכולת לעזור היא מאוד מאוד חשובה. וגם יש פה עוד איזשהו יתרון חשוב, כי בסוף, כמו שאמרתי, אתה יכול לקבל את ההתראות בעצמך, אבל אם לא הגבת עליהם, אתה צריך איפשהו איזה מרכז שיסתכל עליהם, יגיב ויעזור לך, וכך אפשר לתת פתרון שלם ללקוח, מאלף עד תף. גם בארצות הברית, נגיד, שקורה איזשהו אירוע, לדוגמה, אנחנו מותקנים בסופרמרקט ענקי, כן, 17 סניפים, מאות מצלמות, שם כל פעם שנכנס גנב, זה קופץ. אבל אם לא הגיב מישהו בסניף, ורוצים עדיין להעיף אותו, אז זה קופץ גם בסניף ליד, זה קופץ במרכז אבטחה, הם יכולים לחייג למשטרה, ישר תופסים אותו. הם עשו שם עסקה עם השריף מגיע, ישר מוציא את הבן אדם. כל הזמן אתה יכול לתפוס את הדברים. אנחנו עושים שם פשעי שנאה עם NYPD בקשר לחוק הפרטיות. אז שם לדוגמה, כאשר מישהו הגיע, כבר תפסנו כמה אנשים שהגיעו לחב"ד, ולא בדיוק הגיעו להתפלל. בסדר? נגיד שהגיע בחור שחור עם ציצית וזה כמה פעמים, וכל פעם לוקח את הקופת צדקה. אז אתה מוצא את זה בשנייה. דברים כאלה שלפני זה פשוט הם לא ידעו, וכל פעם היו נעלמים קופת צדקה. אז פה אתה פשוט ממש מתפקס ורואה, תופס את האנשים. אז יש הרבה דוגמאות של מה המערכת יכולה לפתור. לאנשים אין יכולת להסתכל על הרבה מאוד מצלמות, בטח כל הזמן, אני חושב שזה ברור לכולם. יש עוד שאלות? אני בכיף כאילו. יש הרבה, אבל אני אקח את זה אחרי זה, בכיף, אני זמין לזה. אז באמת, תודה רבה, מאוד היה לי כיף להיות פה.